אז בוא תקריא עוד פסקה, ולכן... ולכן צריך לפרק את, את הרצון של האדם, שהמציאות תהיה בצורה כלשהי, צריך לפרק את הרצון הזה למהות וצורה, ולהבין שהמהות היא הרצון עצמו, והצורה היא הרצון הסופי עצמו שיהיה כך ולא אחרת. ויש לחקור את מהות הדבר, ולא את הצורה החיצונית שלו. הבנתם? אז לכל האנשים שמתעקשים לברר למה הם רוצים את זה ולא אחרת, שישאלו את עצמם בכלל הם רוצים. ואנשים, מאחר שאין להם הרבה שכל, אז הם כל הזמן חוזרים עוד פעם לשאלה, אבל למה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה? מסבירים לך, תשאל למה אתה בכלל רוצה. עכשיו, למה בן אדם לא מוכן לשאול למה הוא בכלל רוצה? כי זה יותר קרוב להבין שהוא לא בוחר, ואז הם מעלים אותו. אז הוא כל הזמן אומר לא, וזה בדיוק מה שהסברנו בפעם הקודמת, שהשטן... השטן אומר לך, תשאל בחוץ, במקום לשאול פנימה, אתה כל מה שואל, אבל למה אני רוצה את זה ולא את זה? תשאל בך, אבל למה בכלל אני רוצה משהו? אבל למה אתה כל הזמן בורח מהפנימי והולך לחיצוני? כי הפנימי קרוב יותר להבין שאתה לא בוחר, או להבין שזה אחד. להבין שזה אחד. כן, להבין שאתה בוחר כאחד. להבין שאתה בוחר כאחד, כן. הבנת? לכן אתה תמיד בורח החוצה. הוא תמיד אומר לך, תתעסק באפשרי. לא, תתעסק במחויב קודם. מה זו פרקטית? את הבנת? אם לא, היא צריכה להסביר לך. תגידי מה הבנת, חכי, בוא נתחיל ממה שהבנת. מה כן הבנת? שצריך לבדוק את הרצון עצמו, את המהות שלו. מה זו אומר בפועל? במקום לשאול זה, צריך לשאול זה. במקום לשאול דברים חיצוניים, למה אני רוצה את זה או את זה, לשאול למה אני בכלל לא רוצה, איזה שאלות יש כאן? חכי. עד איזה שאלות? למה אני רוצה? לא יודעת. בסדר, אז מה? אז תמשיכי. עד ש... קודם את אותה שאלה? מה שחשוב זה שתנסי לברר למה בכלל יש רצון לפני שאת מנסה להבין למה את רוצה את זה ולא את זה. נגיד אמא שלך, שאת אומרת לה, את לא צריכה. והיא ממשיכה להתלונן כי היא רוצה משהו. את אומרת, אבל למה היא רוצה את זה? אבל למה היא רוצה את זה? במקום לשאול למה היא רוצה את זה, תשאל למה בכלל רוצה משהו. הבנת? נגיד את, אבל למה הוא רוצה לאכול שוקולד ולא תפוח? רגע, אבל למה בכלל הוא רוצה משהו? למה בכלל? אני רוצה להבין למה הוא רוצה משהו. כן. נכון. הבנתם? אני אצלו כסף. אני רוצה להגיד לך משהו, הספר הזה... לא, זה לא ענה. זהב זה... זה זה אין לי קודם. זהב זה יגיד לי, אני מבייש אותך. יום אחד שיהיה לך ספר. לא משנה, אני אדבר לך כאן, הלאה. כן, חברה לך. צריך לבטא את הרצון, אני לא מבין, אני לא בכלל רוצה. תתרכזי, תתרכזי. אף פעם לא מוסיפים למה שקורה. בואו, בואו, מה קורה עכשיו? מי שבא. אתה, אני יודע שאתה, אני יודע שאתה בעיקר. כי הוא יוצא מחווה של צמצום. אנחנו מצמצמים אותו, אומרים לו, אחר כך. הוא אומר, לא, אני רוצה עכשיו, אין סוף. נכון, נכון. אתה חכה כבר לשכב איתו במיטה, לא? טוב, בואו נתקדם. הבנת את זה, אישה אותו הספר, יפה. טוב, טוב, אפשר, אפשר. זה דקות. טוב, אנחנו נעשה הפסקה כמה דקות ונמשיך. נמשיך עם מה השאלות. לגבי כסף. כן, קודם כל לפני לגבי כסף, מה רציתי להגיד לגבי אם לשנות במציאות או לא, מה דעתי? דעתי לא לשנות שום דבר במציאות, תמשיכי להתנהג לפי השכל של בני אדם, את לא יודעת משהו, תשאלי את השכן שלך מה לעשות תעשי, אבל תנסי להבין את מה שאת עושה. לא לשנות, לא צריך לשנות את המציאות, רק לנסות להבין אותה. אבל יש מצב שאתה לא משנה את המציאות, המציאות פשוט משתנה לך. מה שאני מסביר בספר הזה לא קשור בשום צורה למציאות החיצונית של העולם. אלא שמתוך כבי הבנה, לפי מה שאני חובה... ממילא, תפעלי יותר נכון. אז המציאות שלך כן קורה. נכון, אבל זה לא משנה, זה ערך משמעות. את צריכה רק להבין את עצמי. זה ככה. הלאה, הלאה, שאלות, כן. אם להבין את עצמי זה כן לשנות המציאות החיצונית? רק בזה תשנית, כל השאר על תשנית. תשני רק בלהבין את עצמך. לא, רק להבין מה צריך לשנות. תעשי מה שאת רוצה, רק תביני להבין מה אני עושה. תביני למה את עושה. תעשי מה שאת רוצה, תביני למה.
לא משנה מה את עושה. שאלה אם את מבינה למה את עושה. ואם אני... אני רוצה להבין אבל ב-100% כאילו. נכון, בדיוק. ואם לא, את בכל מקרה סובלת, זה לא משנה. כן, הלאה, מה עוד? לגבי כסף, מה... ככל שאני שואלת יותר למה אני בכלל רוצה משהו, אז ככה זה כאילו... בדרך זה... בעיקרון, את צריכה באופן מוחלט לשאול רק שאלות פנימיות, לא שאלות חיצוניות, לא אכפת לי למה אני רוצה את זה ולא את זה, למה אני רוצה? בכלל רוצה. אינסטנקטיבית, שבא לך שאלה, למה אני רוצה את זה? למה אני בכלל רוצה? זה משמעות. כן, את רוצה להיכנס פנימה. כאילו שאין מבחירה. לא, אז מה אכפת לך לאיפה זה אמור להוביל אותך? למה הוא להוביל אותך לשום מקום? זה אמור להוביל אותך להבנה שאת אלוהים, בסדר? בכל כך צנך, אוקיי? זה לא משנה עכשיו לאיפה זה אמור להוביל אותך. במקום לחקור למה אני רוצה את זה ולא את זה, למה אני בכלל רוצה? עוד שאלה קטנה, שאני חושב שאלה שלי, אבל זה עלה בזה. מובטל, אחד שלא עובד, בסדר, אבא שלא עושה כלום, עדיין סובל? מה זה משהו? לא הבנתי. אחד שלא עובד. מה זה קשור? כל מי שקיים ולא יודע שהכל כרצונו, הוא סובל. טוב, הלאה. אנחנו ממשיכים בספר הכי טוב בעולם, בעמוד הספר להיות אלוהים, בעמוד 195, בפסקה שנקראת ולכן, נכון? איפה זה? ולכן, כן. ולכן, במקום כן, יש פה שני ולכן. בוא נראה איפה זה, איפה הציינו? מלך על הראשון, יותר ביטחון. מלך על הראשון, יאללה, לא קראנו אותו, בוא נקרא אותו עוד פעם. השני. אז נקרא אותו עוד פעם. לבד אותו, עוד בסוף. נקרא אותו עוד פעם. כן. ולכן. במקום לשאול מאיפן מגיע הרצון להרגיש טוב ולא רע, ובמקום לשאול למה אני רוצה כך ולא רוצה אחרת, על האדם לחקור ולשאול למה אני רוצה רצון כלשהו. כי רצון בצורה כלשהי הוא ישות מורכבת, והצורה היא האפשרית. והמהות היא המחויבת. וכדי להבין את הצורה צריך להבין את המהות. הבנתם? אינסטינקטיבית. כל פעם שקופץ לך, למה אני רוצה את זה? למה אני בכלל רוצה? לא יעזור כלום, אתה חייב לעבור המחת פנימה, או שאתה נשאר תקוע בשינון שלך, למה אני רוצה את זה ולא את זה? רגע, אבל למה בכלל אתה רוצה משהו? מי שולט ברצון, מאיפה הוא מגיע? הלאה. שאלה מחויב? מה? כשאני שואלת את השאלה הזאת, אז עולה לי... כמו, למה... כשאני לא שואלת את ברצון. אז מאיפה הוא בא? אז תמציא את מה זה אומר הדבר הזה. התנועה הזאת צומחת. תסבירי לי מאיפה הוא בא, אני לא, מה זה לא יודעת? תגלי לי מאיפה הוא בא. אנחנו מסביר, אל תדאגי. טוב, ולכן? ולכן צריך לפרק את הרצון של האדם שהמציאות תהיה בצורה כלשהי. צריך לפרק את הרצון הזה למהות וצורה. ולהבין? ולהבין שהמהות היא הרצון עצמו. והצורה היא הרצון הסופי עצמו, שיהיה כך ולא אחרת. הסופי, זה תרתי משמע, סופי פירושו מוגדר, וסופי פירושו גם אחרון בשרשרת. הרצון הסופי פירושו הרצון שמניע אותך לעשות הפעולה, וגם הכוונה הרצון המוגדר, הסופי המוגדר. למרות שהסופי הוא לא סופי. נניח, ויש לחקור את מהות הדבר, ולא את הצורה החיצונית. נכון, אז מה הבנו עד כה? תסבירי את. שצריך לחקור תמיד את המהות, ולא את הבן אדם שרוצה ככה ורוצה אחרת, אז לא לבדוק למה אני רוצה ארטיק ולא עוגה, אלא למה אני בכלל רוצה, כי אני עושה הפרדה בעצם בין הצורה למהות. אני צריכה לבדוק את המהות בכלל של הרצון. כי צריך לעשות הפרדה בין הצורה למהות. צריך להבין שאני לא רוצה את זה, יש בזה מהות וצורה. מחויב ואפשרי. כן, והאפשרי הוא בעצם הצורה. הסופית של הרצון. כן, שהיא בעצם, בסופו של דבר היא המהות. היא גם המהות. בסופו של דבר, רגע, שאני לא רוצה את זה, הכוונה היא... שאני לא רוצה צורה מסוימת, ואני צריכה לבדוק בכלל את המהות. שהיא? למה אני בכלל רוצה? כן. ולא הצורה... ובסוף, בסוף, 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 בסוף תגלה שהכל זה מהות והכל אחד וכו' וכו'. אז זה עניין אחר. זה עניין אחר. לא לעניינו עליו. הלאה, תמשיך. זה יפה. זה יפה. זה יפה. אני לא חשבתי שזה כזה יפה. יפה, יפה מאוד. הלאה. יבוא יום שאתה לא תתלהב מזה יותר. אני שמח לבשר לך, אתה כל כך טוב שלא נדע שטוב לך. חבל. כן, אבל אז אתה תגיד, טוב, בוא נעשה לי קצת רע כדי שאני אזכור שטוב לי. אוקיי. בסדר.
כן, וכאשר האדם... וכאשר האדם מתבונן על הרצון עצמו... רק יחדד, אבל למרות שאתה לא מתרצה את זה, כי הכל טוב לך, אז אתה לא צריך לזכור שטוב לך. ובכל זאת. זה בכל זאת. וכאשר האדם, לא, שלא יחשבו שהכוונה שאתה תהיה צריך לעשות לעצמך רק כדי לזכור שטוב. אתה לא צריך לזכור שטוב. אנחנו לא עושים את הרע כדי לדעת שטוב. כי מספיק טוב כדי שלא יצטרך לדעת שטוב. אז למה אנחנו לא עושים? יש כאלה שאומרים שהרע קיים כדי שתדע שיש טוב. אז לא, אבל זה מספיק טוב גם בלי לדעת שזה טוב. בשלמות לא צריך לעשות רק כדי לדעת שזה טוב. כי אפשר גם לדעת שזה טוב. אתה מוכן להסתפק בזה שיהיה לך רק טוב בלי לדעת שזה טוב. ואף על פי כן אתה עושה רע מסיבות אחרות. ואף על פי כן יש רע נפרדות מסיבות. כן, זה שאלת המפתח. וכאשר האדם, תמשיכי. וכאשר האדם מתבונן על הרצון עצמו, הוא מבין שבעצם גם הרצון עצמו הוא ישות מורכבת. הבנתם? כי אינסטינקטיבית, מה זה אומר? שמה עכשיו צריך לעשות? לפרק את הרצון עצמו. כן. והתהליך הזה, בן אדם צריך לעשות אותו בכל דבר ודבר בחיים שלו, כל תהליך ותהליך בעבודה, בפה ובשם. רגע, מה אני חייב לעשות ומה אני רק יכול לא לעשות או לא? קודם כל תתחיל עם הדברים שאתה חייב לעשות. משימות כאילו ביום יום, יש לך איזה, קודם כל, מה אני בטוח חייב לעשות? כמו נקרא, מה השאלות חובה במבחן? בוא נתחיל עם השאלות חובה. אחרי נעבור לשאלות רשות. ובדיוק אותו תהליך. אתה לא חייב לעשות כלום, באופן יחסי אליך, אתה מרגיש שאתה חייב. לא, לא, ביום יום, מה זאת אומרת חייב? לא באופן מוחלט, באופן מוחלט אתה לא חייב כלום. אני באתי לומר שהתהליך הזה, שאומר, תפרק כל דבר למחויב ואפשרי, ותתמקד במחויב ולא באפשרי, הוא נכון לגבי כל דבר. לדוגמה, יש לך עכשיו 100 שקל, ואתה צריך לקנות אוכל. קודם כל תבדוק מה אתה חייב לקנות, מה אתה חייב לאכול השבוע. ואחר כך, בשאר הכסף, תבדוק, טוב, עכשיו נשאר לי זה, מה אפשרי, מה אני רוצה, אתה מבינה? יש לך רשימה ארוכה, נגיד באח הגדול, יש לו רשימה ארוכה של מצרכים. עכשיו, מה מחויב לאכול השבוע ומה אפשרי? אז קודם כל, תלך על המחויב. אחר כך מה שישאר לך, תבדוק מה אתה רוצה או לא רוצה, מה אפשרי. כל דבר, מה המחויב, מה אפשרי, מה חשוב יותר, מה חשוב פחות, סדרי עדיפויות. מה איזה רצון יותר חשוב בשבילי, ואיזה רצון פחות חשוב בדיוק, בשבילי? בדיוק, בדיוק. וככה אני בודקת מה הרצון. בעבודה שלך, בעבודה שלך, לדוגמה, לדוגמה, בעבודה. נגיד, אומרים לך לעשות משהו מסוים. יש לך דברים שאם לא תעשי אותם, אי אפשר לסיים את הפרויקט, ויש דברים שגם אם לא תעשי אותם אפשר לסיים את הפרויקט, אבל אם תעשי אותם יהיה יותר טוב. אז איפה עיקר המעמד שלך צריך להיות? בדברים שחייב לסיים אותם. סדרה עדיפויות. לפני שאני משקיע את המשאבים שלי בצ'ופצ'יק שם, קודם כל בוא נסיים את המבנה עצמו, נכון? אני שאותו דבר. אפשרי ומחויב. אותו דבר, בדיוק. בדיוק אותו דבר. עכשיו, אם תהיה חכם בגשמיות, תמיד בסוף גם את זה. אבל אם אתה גם ביום יום כמו טיפש, אתה הולך ואתה קודם כל קונה את מה שאתה רוצה לפני מה שאתה צריך, אז אתה גם לא בודק את המחויב, אתה קודם בודק את האפשרי. פנימי או חיצוני? הלאה. שימו מורכב מהאני של האדם. גם הרצון עצמו הוא ישות מורכבת. מה מורכב הרצון? כן. מורכב מהאני של האדם בצירוף איך הרצון של האדם. כי האדם יכול לרצות... רגע, נעלם, נעלם. כי... הרצון הוא מורכב, איפה? מורכב מהאני של האדם בצירוף אל הרצון של האדם. כי האדם יכול לרצות, אבל הוא יכול גם לא לרצות, אלא להרגיש, לחשוב, לשמוע וכיוצא בזה צורות שונות, שהן אינן רצון. וקיומו של האני של האדם הוא מחויב ביחס לקיומו של הרצון של האדם, שהוא רק אפשרי בלבד. כי אפשרי שיהיה אני, בלי שום רצון כלל. אבל בלי אני, אין שום רצון כלל. אבל זה מה שאמרנו. אני אגיד לכם. מה שאמרנו, תסבירי. השאלה הזאת? כן, כל אחד יכול להיות כאן בלי אחרים. תסבירי. הרצון עצמו הוא... למרות שיש פה עוד פסקה. בואי תקריא עוד פסקה. והמהות... והמהות היא האני, והצורה היא הרצון, שגם הוא מהות של הצורה הסופית של הרצון, שהוא עצמו המהות של הפעולה הממשית להשגת הרצון וכו'. ועל האדם לחקור את מהות האני שלו כדי להבין את הרצון שלו. ובלי שהאדם יבין את האני עצמו, הוא לא יבין את הרצון,
ולא את צורת הרצון, ולא את התוצאה של צורת הרצון. יפה, תסבירי. שבעצם, כדי להבין בכלל את הרצון, האדם חייב להבין מה זה אני. כן, אבל למה? כי מה הסברנו? בגלל שזה אני, זה המהות, אני רוצה. מחויב ביחס ל... אני מחויב ביחס לרצון, כי יכול להיות... ביחס לאני רוצה. כן, כן. למה אני מדייק? כי הרוצה יכול להיות כאן במילותיי. אבל אני רוצה, זה אפשרי ביחס לאני. נכון. יכול להיות שיש רצון בלעדיי. נכון. רק ביחס לאני רוצה, האני הוא המחויב, והאני רוצה הוא האפשרי. זה נכון. תסביר. ביחס לצורה הרצון מחויב, וביחס לאני רוצה, לא, אני רוצה משהו... יכול להיות אני ויכול להיות רוצה, הם לא תלויים דבר בדבר. אבל ביחס לאני רוצה, אז האני מחויב ביחס לאני רוצה. אתה לוקח את האני רוצה, מחלק אותו לשתיים. הרצון שלי, אפשר לפרק אותו לשתיים, לאני שרוצה אותו. ואני, אם לא הייתי אני, אז לא הייתי אני שרוצה. לא היה רצון. אם לא היה אני, לא היה אני שרוצה. לא היה אני שרוצה. אבל אדם יכול להיות אני שלא רוצה. שחושב, שעושה דבר ברצות. לכן. אבל תסבירי עוד משהו, מה שכתבתי פה, שהמהות זה האני והצורה זה הרצון, שכל דבר הוא מהות וצורה. תסבירי את זה. האני הוא גם מהות. של ה... של הקיום. לא, האני הוא המהות והצורה היא... רצון. זה גם מהות. רגע, שנייה, שנייה. האני זה המהות. כן. ביחס לרצון שהוא הצורה. אבל גם הרצון, כרצון, גם הוא מהות. לצורה. הסופית של הרצון. כן. ופה הוספתי עוד דבר, שגם הרצון הסופי, גם הרצון לאכול, הוא המהות של העשייה שאתה עושה בסוף. מה זאת אומרת העשייה שאתה עושה? נגיד, שאתה אוכל דווקא זה ולא זה, אז אתה יכול להגיד, טוב, יש לי רצון שזה המהות, ועכשיו יש לו צורה שזה רצון לאכול. עכשיו, רצון לאכול הוא המהות של הרצון לאכול ביסלי. והרצון לאכול ביסלי הוא המהות של זה שאתה אוכל את הביסלי. כי אתה יכול לרצות לאכול ביסלי בלי לאכול, ואתה יכול לרצות זה עם לאכול. נכון? איך הוא גם המהות לזה? נגיד בן אדם אוכל לחם, דוגמה, עכשיו. בסוף הוא אוכל לחם. אבל למה הוא אוכל לחם? כי הוא רוצה לאכול לחם. עכשיו הוא יכול לרצות לאכול לחם ולא לאכול לחם. הוא יכול לרצות לאכול לחם וכן לאכול לחם. זאת אומרת שאכילת הלחם היא הצורה האפשרית, אבל הרצון לאכול לחם הוא המחויב. כאילו אתה יכול לרצות בלי לאכול, אבל אם לא היית רוצה לאכול, בכלל לא היית אוכל. עכשיו, ופנימה יותר. בקיצור, זה מפרקים כל דבר, כן? זה לא ברור. רגע, אבל אותי תמיד קצת. מה הזמן? שאני בוא נחלב. לך זה לא ברור, מה איתך? לא הבנתי על המהות. כל פעם המהות היא כאילו... כל דבר הוא גם צורה וגם מהות. לדוגמה, לדוגמה, לדוגמה. נגיד שאני מדבר את הפלאפון, למה, כאילו, השאלה מה קורה בסוף? נגיד, בן אדם אוכל לחם, אז הדבר הסופי הוא שהוא אוכל לחם. זה הצורה הסופית. מה המהות שלו? שהוא אוכל משהו. מה המהות שלו? שהוא רוצה לאכול משהו. מה המהות שלו? שהוא רוצה. מה המהות שלו? שהוא קיים. שהוא קיים. תסבירו, תסבירו. אז גם מה? כן. אז גם מה? אני הוא בעצם צורה של מהות אחרת. יפה. נכון. עד שתגיד לראשון. כן. הבנת? תסביר לי. לא הבנתי. מה כן הבנת? שגם המהות וגם הצורה. זאת אומרת, המהות והצורה זה אותו דבר. מה? שהבנתי. את הבנת שלפעמים המהות היא גם צורה, לפעמים צורה היא גם מהות. כן. יפה. זה שאלה מה שאת אמרת, אבל בואי תני דוגמה. לדוגמה. לדוגמה. בפשיטות. בואי נלך בשביל הפשיטות, אוקיי? בפשיטות. במקום לשאול למה אני רוצה לאכול משהו מסוים ולא אחרת, תשאל למה אני בכלל רוצה. במקום לשאול למה אני רוצה, תשאל למה אני קיים. הבנת? אבל איפה קל המהות? יש אפשרי ומחויב. אפשרי שתרצי משהו. רגע, סליחה, מחויב זה המהות הכוונה? תמיד. כן, מחויב פרושה המהות. ביחס. זה תמיד ביחס. ביחס. בקיצור מגיע השאלה למה אני קיים.
נכון. כי גם הקיום תלוי במשהו, גם לגבי משהו אפשרי. כי גם הקיום, חכו, חכו, לא יודע, לא לקפוץ, לא יודע מה. אז אם אני רוצה משהו... אני רציתי להראות לכם שזה היררכיה. כן, מה? אז אם אני רוצה משהו ולא משהו אחר, כל השאלה הזאת היא תלויה בקיום שלי. השאלה שאני צריכה לשאול זה למה אני רוצה. במקום לשאול למה אני רוצה, למה אני קיימת. ואז אם אני אבין למה אני קיימת, תשאלי האם... אז אחר כך, חכי, חכי, חכי. לא, היא אמרה, אם תביני. אם תביני למה את קיימת, יש שתי אפשרויות. או שאחר כך תצטרכי עדיין לשאול, טוב, הבנתי למה אני קיימת, אבל למה אני רוצה, או שלא. ואני אומר לך שלא. אם תביני את הראשון, את לא צריכה לשאול יותר את השאר. כי יכול להיות שאני אבין את הראשון, אני אבין למה אני קיימת, ואז אני אשאל למה אני רוצה, ולמה אני רוצה את זה ולא רוצה את זה. אבל אני מגלה לך שאם תביני את הראשון, סיימת את הסיפור. את הבנת? עכשיו, אינסטינקטיבית, תבינו משהו, אינסטינקטיבית שבן אדם רע לו, הוא אומר, למה אני רוצה את זה, למה אני רוצה את זה, אבל אני לא צריך לשאול, למה אני קיים? עכשיו, כי אתה מוכן, ולמה בן אדם לא שואל למה אני קיים, נו עוד פעם, מה הסברנו קודם? כי זה עכשיו מה הם עוד מעלים אותו, זה יותר קרוב להעלים אותך מפה. מעיין. בן אדם הולך, נגיד, לעשות סדנאות, נגיד, למה אני כועס?